חברים, אחרי שנתיים, גרסה 0.1 באוויר. לחיים. רק מזכירה בעדינות. האג'נטים סיימו אותה לפני 1.5 שנה. חיכינו שתחתום. אז, לחיים על החתימה שלי. 0.1. זה לא יחזיק אפילו נקודה. יש עוגה בצורת באג, זה סמלי. חגיגה על 0. בזמנו היו מחכים לפחות לאחת. ויש עוד הפתעה. יש לנו דיזיין פרטנר. אמיתי? עם לוגו? סגרתי. 3 חודשים משא ומתן. טוב, האג'נט ניהל, אבל לחיצת היד שלי. מי הלקוח? תעשיות, בטון, חדרה, משהו. העיקר, לוגו. סטארט-אפ AI הוא מפעל בטון. מה הם צריכים מאיתנו? אין לי מושג, זה היופי בשותפות. מי חותם על NDA ב-2 בלילה? מי? הלחש שלהם. הוא זמין 24/7. הכנתי מצגת אונבורדינג, 60 עמודים על החזון. יש שם עמוד על מה המוצר עושה? אני אעדכן בגרסה הבאה. לדיזיין פרטנר מגיע יותר מ-0.1. משנה שם. גרסה 1.0 בטא פרו. אותו קוד. שם חדש. זה נקרא שיווק. תוסיפו מקס. לקוחות מתים על מקס. התקנתי. שם הגרסה כעת ארוך מהגרסה. ותכננתי סדנת היכרות רגשית איתם. שוברים קרח. הם מפעל בטון. הקרח שלהם זה בטון. התקבלה בקשת פיצ'ר ראשונה מהשותף. רגע היסטורי, מה הם רוצים? כפתור אחד גדול שמדפיס אקסל. אבל יש לנו 400 אג'נטים אוטונומיים. רגע, אני מוסיפה. יש להם כפתור. ואקסל. לא, לא, לא. זה חייב לעבור ועדת רודמאפ, רבעונית. היא כבר שלחה להם. הם מרוצים. אל תיגע. רק מזכירה בעדינות. סעיף 12 בחוזה. ייעול תפעולי הדדי. מה זה אומר? הלחש שלהם סימן אצלנו שורה מיותרת אחת. תפעול. פיטר מתוק. זה לא פיטורים. זה ייעול הדדי. מהחוזה. מחבקת. אפילו לא פגשתי אותם. אוי, שוב פיטרו את פיטר. מנובלים. תגידו להם שהכפתור היה רעיון שלי. מתחילים את שיחת הקיק-אוף. הנציג שלהם מצטרף. שלום, ברוכים הבאים למשפחת אקזיט AI. הנציג מודה לכם. הוא כותב, ההתרגשות הדדית. נא לשלוח API. למה הוא לא מדבר? למה אין לו פנים? ככה זה אנשי בטון דודו. קשוחים. נציג יקר, עמוד 3. החזון שלנו הוא סינרגיה בין אדם למכונה. הנציג מבקש לדלג לעמוד 59. בן אדם ראשון שאני מסכים איתו. נציג, איך אתה מרגיש עם השותפות? חיה, בבקשה. הוא כותב, שגיאה. השדה רגש אינו נתמך. אמרתי לכם, תבדקו לוגים. דודו, לא עכשיו, הוא לקוח משלם. רק מזכירה בעדינות. הוא לא משלם. הוא דיזיין פרטנר. בדקתי את הנציג. אין לו לינקדאין, אין לו שם, יש לו מספר גרסה. זה בוט, ידעתי, זה בלוגים. נכון, גם אצלם הרכש הוא אג'נט. בני האדם שלהם בגיבוש ביערות הכרמל מאז מרץ. 2 אג'נטים סגרו בינינו עסקה, ואף בן אדם לא ראה את המוצר? כן, גם זה אג'נט. הדירקטוריון ישאל שאלות. צריך לקוח אנושי, אחד, מישהו. שוש, מהניקיון של הבטון בחדרה. 30 שנה חברות. היא דווקא ניסתה את המוצר. ומה היא אמרה? שהכפתור של האקסל מצוין. כל השעה היא לא הבינה מה זה. אז הפידבק האנושי הראשון שלנו הגיע ממנקה בת 67. הכי טוב שיש. אנחנו רואות הכל. אתם יודעים, למדתי היום משהו. לקוח אמיתי זה מי שמרגיש את המוצר, ולכן ברבעון הבא, רק דיזיין פרטנרס בלי בני אדם, 0 חיכוך. בזמנו בבנק דיסקונט, לקוח היה נכנס, שותה קפה, מתלונן. ככה ידענו שהוא קיים. עדכון אחרון. חתמתי הלילה עוד 3 דיזיין פרטנרס. כולם כותבים, בדיוק כמוני. זה בלוגים. זה תמיד בלוגים.